בוא ניקח תזכר, כי זה נשק די יקר, ונתחיל לרוץ לזון שלא יהיה עוד כישלון. את הבטל פס קונה, מגדלים פה גם בונה, בלי לחשוב יותר מדי, שאולי זה לא כדאי, כמו איזה שני נגרים בזון. אספנו חומרים, ברזל, עצים ובטון, ואז הגיע סקואט של 4, ולכולם יש פאמפ. הלך עלינו כדאי שנברח כבר עכשיו, כמו איזה שני נגרים בזון. אספנו חומרים, ברזל, עצים ובטון, ואז הגיע סקואט של 4, ולכולם יש פאמפ. הלך עלינו כדאי שנברח כבר עכשיו, כמו איזה שני נגרים